זהו כביש 531, אני נמצא מאחורי שכונת גיל עמל. אתמול רכבתי פה והבחנתי בבריכת הביוב הזו שהיא פתוחה. התקשרתי למוקד כדי שיבואו לסגור אותה. נשאלת השאלה איך היא נפתחה. ועל זה שבוע היה פה גשם די רציני, וכנראה שכפר סבא מזרימה חלק ממערכת הניקוז שלה גם אל הביוב. כתוצאה מכך המון מים זורמים פה, והם ממש אפשר לראות בעוצמה כזו גדולה שהבריכה, אפשר להגיד אפילו התרוממה ונשברה, אפשר לראות את השברים בדופן של הבטון. מה שעוד יותר נורא זה אפשר לראות בצד, רואים את הלבנים האלה, זה בדרך כלל נוצר מכבוד זרימה של נייר טואלט. אפשר לראות פה עוד. זאת אומרת שהמים שיצאו מפה הם מי ביוב גולמי שהגיעו מכפר סבא, הריח פה ממש לא נעים, ממשיכים הלאה, ואפשר, אתם רואים שם את הבריכות הללו, אלה בריכות של מי ביוב גולמי, פשוט מצטברות פה, גורמים למזיקים, אפילו יתושים, לריח מאוד מאוד לא נעים. אתם שואלים לעצמם איך נראית מערכת ביוב בקריסה, אז הנה, זה המראה שלה. את רוב הנזקים לא רואים, רוב הנזקים אנשים מרגישים באף שלהם בערב כשהביוב עולה. מי שאחראי על התשתיות האלה זו עיריית כפר סבא, בשיתוף עם עיריית הוד השרון. המצב הזה ככה כבר הרבה מאוד שנים. יותר ויותר מה שעושים, במקום לאסור לגמרי את הבנייה הן בהוד השרון והן בכפר סבא, ממשיכים לבנות ולבנות ולבנות. מערכת הביוב פשוט לא עומדת בעומס. זה מאוד מזכיר למעשה את מה שקורה עם תשתיות התחבורה. מה שקורה שקודם כל בונים ואחרי זה דואגים לתשתיות, זה די עקבי לפחות בהוד השרון וכנראה גם בערים נוספות.